טוב. אהלן. שלום, שלום. ברוכים הבאים לפודקאסט מאירים את הגליל. תודה. אני סיוון שושני, ובכל פרק אנחנו עוצרים רגע את הרעש, ופוגשים את האנשים המדהימים, היוצרים, היזמים, אוהבי הגליל, אנשי הגליל היפה שלנו, ואני שמחה מאוד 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 לארח את עומר מלכה. תודה עומר, רבה. ברוך הבא. תודה, תודה רבה. מתרגשת שאתה פה. תודה. כמובן, בקפסולה, האולפן שלנו. מקום מדהים. מקום מדהים. באמת. נכון. עומר, סיוון. ככה, אני אתן משפט אחד, אחר כך אני נותנת לך את הבמה, ככה לשמוע אותך רגע. כיף. אז עומר, יזם צעיר, אפשר להגיד. בדגש, איש של מוזיקה, דור שני של מוזיקאים, משער יישוב, במקור, וחי, נושם, אוהב, גליל ומאמין בו. בכל כולי. מדהים. בוא תספר לנו קצת מי אתה. אז קודם כל תודה על ההזמנה. מקום מדהים, אנרגיות טובות. גם גדי הנסיך שהזמין אותי לפה. אז אני עומר מלכה, בן 34, במקור ממושב שער יישוב. נשוי לנוי עמר מלכה, שגם היא מקריית שמונה במקור. מגיל 17 אנחנו ביחד. וואו. אבא של דילן וריף. שני בנים חמודים. ובעלים גם של חברת פרו-אלקטריק, זו קבוצת פרו-אלקטריק. אנחנו יבואנים של מערכות הגברה, תאורה, ציוד אולפן, כלי נגינה. יש לנו כמה סניפים בישראל. וכל הקונספט הזה, כל החברה הזאת הוקמה בגליל העליון, התחיל משער יישוב, עבר לקריית שמונה. לבמה. לבמה, בדיוק. זה השם של המותג, זה הברנד. אני רכשתי את הגיטרה הראשונה שלי שם לפני כמה שנים. קדימה, אני רוצה שרק לראות הגעתי תוצאות. לגליל. שלח לך. אז תודה, וכן, הרבה מהאנשים בגליל מגיעים, מנגנים, בזכות לבמה, אני מקווה, אולי אנחנו עוזרים לקדם את הדבר הזה. אבל בגדול אנחנו עוסקים כל הזמן להחיות את הצפון מהערוץ הזה של המוזיקה, ומשתדלים לתת כמה שיותר תמיכה, בין אם זה גם במוצרים וגם בהמון תוכן וידע, כדי להיות מקור כזה של לב פועם שיחזיק את הדבר הזה. בעצם, עומר, אתה פתחת את העסק שלך, עסק הגברה ותאורה, עומר סאונד. כן, בגיל מאוד צעיר. נכון. בגיל וואו. 17. אתה יודע מה עשיתי בגיל 17? מה עשית? אתה לא רוצה לדעת. נשמע לי גיל מעניין. 17, מאיפה זה בא? בגדול, הפשן הזה, זה תשוקה, אין ספק. רק מאיפה? אני בא מבית גם של מוזיקאים וגם של ביזנס. מה זה אומר מוזיקאים? מעניין אותי. אבא שלי הוא מוזיקאי, היה מוזיקאי פעיל מאוד, ניגן עם כל מיני מוזיקאים. עכשיו ברח לי השם של אחד מהגדולים, כאילו בלקאוט. ניגן, מה הוא מנגן? הוא מתופף ובסיסט, וגם אני מתופף. גם אח שלי גיטריסט, אח שלי הגדול. וואלה. הרבה יותר פעיל, הרבה יותר גם מאוד מאוד הגיע להישגים יחסית גם גבוהים בארץ, עד איזשהו גיל מסוים שהוא גם מבין שאוקיי, כנראה שפרנסה רק מוזיקאי זה מאוד מאתגר במדינה הזו, אז ככה בחרנו את הליד, אנחנו עדיין סביב זה. אבל בגדול זה התחיל משם, אבא גם הגיע מעולם של הביזנס גם, פיתח את עצמו גם בהמשך, וזה כאילו היה נקודה מושלמת בשבילנו, זאת אומרת, גם לשלב את הנושא של המוזיקה, וגם לעשות את זה לביזנס, אז באמת מגיל 17 זה התחיל כדי-ג'יי, אוקיי? ואז גם, אוקיי, הולכים ללמד סאונד. יפה. כמו שצריך, באיזשהו מקום מקצועי. היה בית ספר, קידום נוער, שהייתי מקצוען בו, חבל על הזמן. זה הבית ספר. חד משמעית. מאוהבת, קשות. מקום שממש הציל חבר'ה כמוני, שהמסגרת הייתה מאוד מאתגרת בשבילו, ובצניעות רבה יש תוצאות. עומר, מה זה מרגש אותי, מה שאתה אומר? אני פשוט מעלה ילד לשם, נער, מתבגר, איזה יופי. שעובר ממסגרת X לקידום נוער. היינו קיבוץ שם אמיר. בפגישה בקיבוץ אמיר. שלם. מדהים. אז גם סאונד,
די-ג'יי, אוכל, שף וכזה. מדהים. כל מה שרצינו. כל מה שרצינו קיבלנו שם. כמובן, גם צפקו את הסחורה, תלמדו, וזה פשוט, לא רק אני יכול לתת לך עוד כמה דוגמאות של חבר'ה מדהימים, מחמם את הלב לשמוע את זה. אולי אפילו נזמין אותם, מי יודע, אולי תחליטי להזמין אותם. זה, אתה מרים לי עכשיו להנחתה. זה שהם מדהים. פשוט הגיעו להישגים מטורפים, והם היו בדיוק בדרך הזאת. זאת אומרת, נפלטו. כשאף אחד לא האמין בהם, ממש הם ככה. הגיעו. זה פשוט, וואו, איזה קלוז מושלם אתה נותן כאן. בהצלחה ברמה עם האישית. זה תודה. כיף לשמוע, בהצלחה תודה רבה. עם הילד. אז אז זה משם עזר. בעצם התגלגלת להגברה, תאורה, איש סאונד. וואו, בגיל 17. חברת הגברה, קונים המון ציוד, מערכות גדולות, מופעים, במות. גם שם זה הגיע לאיזושהי תקרה מאוד גבוהה, באיזה גיל אחרי הצבא, הבנתי שאוקיי, כל זה עד אחרי הצבא קורה בעצם בגליל, בצפון. זה רק בגליל. וואו. חתונות, פסטיבלים, אירועים, מסיבות טבע, וואו. ימי הולדת. אז גם המשטרה אפשרה לנו לעשות חגיגות, בלי בעיה. התפרנסנו ממש בכיף ובקלות. הכל היה, יודעת, כזה, אפשר להגיד, בתולי כזה, את יודעת, וגם תמימות. תמים, בדיוק, זאת תמימות. המילה. שהכל היה יפה. עדיין הכל יפה, מושלם, באמת. אבל מאתגר קצת יותר עם הכללים. אז הבנו שצריך לשנות קצת כיוון, אופייני לגליל, צריך לשנות כיוון, כי הדברים משתנים. אז נכנסנו לעולם של המסחר, ואז הגיע העניין של הבמה, כמה שנים לבמה? הבמה היום קיימת 12 שנים. 12 שנים, וואו. כן. זה בערך הזמן קצת אחרי שהגעתי לגליל העליון היפה. הייתי בפודקאסט הקודם, שאת היית נהיבו. סטודנטית. נכון, נכון. הגעתי אחרי מלחמת לבנון השנייה, ללימודים בתל חי, ומאז זה היסטוריה. זה המקום. זה פשוט מדהים. רחוק רחוק בצפון, הדבר האמיתי. אבא שלי הגיע גם ככה. באמת? בא לעשות מכינה, הוא בכלל במקור מהקריות. חזק. אני אומר לעצמי, בוא'נה, איזה עוצמה יש למכללה. רוב הגליל העליון, מעבר לקיבוצניקים ואנשי הגרעין וזה, זה לא מעט סטודנטים, אנשים שהגיעו מתוך בחירה, הגיעו ללים, בדיוק, סיבוב ונשארו. 3 שנים כזה. נשארו, ואני שמחה על זה. זה פשוט, אני מחלחל לי, מאז שהתחילה כל המלחמה, לחפש את העוגנים האלה. איזה יופי שאתה מעביר אותנו בול לנושא הסופר חשוב. בכל זאת, עסק בקריית שמונה, בגליל העליון, בשאר יישוב, זה מהיישובים שפינו אותם, כמוני, כמו מלכיה, וכמו עוד לא מעט יישובים, יישובי גדר. איך זה פגש אתכם? בפן האישי זרמנו, זה היה כאילו, זו סתירה כזאת של, אוקיי, המשפחה, ילדים, כאילו, אוקיי, בואו נתארגן, טוב, מפנים אותנו, בואו נתפנה, נזרום, יאללה, בית מלון, נשמע כיף. זרמנו, הכל טוב. הצד האחראי, אוקיי, מה עושים בביזנס? כאילו, אנחנו יבואנים, קונטיינרים במיליונים בדרך לישראל, במיליונים אחד אחרי השני, בטור, באוניות, אוקיי? ברמה שאנחנו צריכים עכשיו לשלם איזה 5-6 מיליון שקל סחורות. וואו. ומגרד את הראש, מאיפה אני מביא את הכסף הזה עכשיו? כאילו, סגרו לי את הברז, המדינה סגורה עכשיו, צריך לשלם את הסחורות האלה. סגורה הרבה זמן. הייתה סגורה הרבה זמן, והסחורה, בגלל שהיא בים, העלות של ההובלה עולה. כל יום, עוד כסף, ועוד כסף, ועוד כסף, ועוד כסף, וזה כמו איזשהו כדור של שלג שתופח, ואתה כל יום בלחץ מה יהיה עם זה, ובכלל, גם אם זה יגיע, איפה תאחסן, איך תמכור, הכל תקוע. אז איכשהו הצלחנו לתמרן את הדבר הזה, באמת, יצרנו מצב שהוא מצב מלחמה, עוד מהקורונה היה לנו קצת ניסיון של לעבוד מהבית. אז היה איך הכל, פשוט החיים לימדו אותנו מה לעשות עם כל הדרמות האלה. ממש. אז החבר'ה הלכו לעבוד מהבית, והצלחנו איכשהו לייצר איזשהו מצב שהעסק עובד באיזושהי מתכונת של אונליין, של אינטרנט, כי אנשים היו יושבים בבית וקצת מזמינים טיפה מוזיקה, כלי נגינה,
נוער, ילדים. בעצם עברתם ללימוד כמו זומים בבתי ספר, רק מחירות אונליין עם חנויות אינטרנטיות. בדיוק. לצורך העניין. יפה. צירתי משהו. זה ממש צירתי, שוב, למדנו את זה מהקורונה, באנו קצת עם יותר ניסיון לדבר הזה. מה שמשמח ועצוב זה שבאמת חצי מהמדינה כן באיזשהו שלב חזרה לפעילות, וזה נתן לנו אוויר לנשימה, כי פתחנו את הסניף בפתח תקווה. בזמן הזה? בזמן המלחמה. פתח תקווה הגיע, בכלל להתפתח למרכז, ולא רק בדיבורים, כי זה תמיד היה באוויר, כן. להתפתח לרשת וזה, ותמיד אתה מפחד, אתה על הגדר, אני אעשה, אני לא אעשה, אני אעשה. פחד מלנהל סיכונים, זה... ממש. אז הדבר הטוב במרכאות שקרה מכל הדבר הזה, זה באמת הפוש הזה שקיבלנו. דווקא מתוך הפחד, מתוך הפחד. הלכתם ועשיתם את הצעד הזה שדיברתם עליו לא מעט זמן. מדהים, עומר. מרגש. נפתח שם, בהחלט מרגש, ואני אומר תודה על זה. ממש. כאילו זה הביא להישגים. אני לא יודעת אם אתה רואה, אני מצומררת פה. איזה כיף. כי זה לא קלישה, באמת. זרקו אותנו להתמודד עם מצב, לא מצב. בטח אנשי עסקים, בטח אנשים, יזמים, עם עסק שנמצא בתוך הגליל, ואין אותו. אז מצד אחד, אתה דיברת קודם על המלון, אני חייבת להגיב על זה. לי היום קשה עם בתי מלונות, אני לא יוצאת לבתי מלון. באמת? כן. רק לקמפינג. כן, קמפינג אבל עם מזגן. כן, גלמפינג. גלמפינג, בדיוק. כמוני כמוך, אני גם מעדיף. וכאילו, זה מעין טראומה כזו, הנופש כבר לא נראה אותו דבר, זה לא אותו דבר, זה נכון שזה על פניו הוציאו אותנו לבתי מלון, אחר כך קהילות שלמות התפרקו, התרחקו, אנשים שרגילים לחיות ביחד, ואתה יודע מה זה, גם מושב, קיבוץ, סיים. ממש. 8 חודשים. ובטח עסקים, וזה משמח אותי, כאילו, דווקא הפחד היה מנוע של עשייה, של התפתחות, של צמיחה. מרגש, ובהצלחה רבה, רבה, רבה. תודה. אז היום בעצם הסניפים של הבמה זה קריית שמונה, פתח תקווה גדרה. גדרה. יש כבר זכיין שם, כן. איזה יופי. ואילת בדרך. בראבו. סניף בלי מע"מ. אנחנו ניסע לשם. קדימה אילת, I'm coming. לגמרי. ויש עוד הרבה תוכניות, זה פתח את המיינד. כאילו, פתאום אתה מבין. חזרת לגליל? חזרתם? לא חזרנו לגור שם. אוקיי. התמקמנו לאיפה שהתפנינו חצי מהזמן בתקופת המלחמה, שזו נתניה. וואלה. כן. אחלה נתניה, היה לנו נוח שם, זה הסתדר לי גם מבחינת העשייה, הביזנס. אבל לבמה, העסק שם, שורשי, המשפחה... קריית שמונה לא יזוז משם לעולם. תחזרו? זה באוויר, כל הזמן, אנחנו רוצים, המשפחה רוצה. מדהים. הלב שם. הלב שם, חד משמעית, אנחנו כל שבועיים שם, כל סוף שבוע, שני, אנחנו עושים שם. יש לנו שם צימר, אנחנו תמיד באים, משפחה, ילדים, את יודעת, רנג'ר, המשחקים, אופניים, בגדים, אנחנו לא עוזבים, כאילו, נשאר שם הדברים, כי כיף שם, אין מה להגיד, כאילו, אין, הלב, הנשמה, משהו, כשאתה מגיע לאזור, פתאום אתה חוזר לנשום. ממש. פשוט חוזר לנשום. אוויר צלול כיין. כן. ככה אני מרגישה מקדרים, רגע, תמיד בנסיעות, אני מגיעה לקדרים, אני בבית. בול, פתאום זהו, אפשר לנשום. ובאמת, בתקופה הזו, בשנתיים האלה, זה היה להגיע לקדרים, ואתה דרוך, היינו דרוכים, ועשן. ממש, ממש. אנחנו בתקופת המלחמה היינו עולים, תוך כדי ירי, ברמה שאמרו לי, אתה לא נכנס לקריית שמונה, היו סוגרים לנו, הייתי מפונה לטבריה, היינו מפונים, והיינו רוצים לנסוע לעסק שלי, בגלל שהצבא אומר לי, אתה לא נכנס לפה. אתה לא יכול להיכנס, איזה נורא זה. אני חייב אבל להוציא סחורה ללקוחות, כדי למכור, כדי להתפרנס. כי אתם לא יודעים שיש לי, עוד שנייה אני קורס כלכלית, כאילו. ברמה של מתגנב לעיר, וגונב את הסחורה שלי כדי למכור אותה. ברמה כזאת. האמת שיש לי שאלה, דווקא בכובע של מפיקת אירועים וכאלה. בעצם לבמה היום גם מזכירה ציוד, נכון? לאירועים, לא רק מחירה. נכון, יש לנו את העסק של העומר סאונד, שממנו התחלנו. נפה. הוא עדיין חי ופועם. זאת השאלה שלי במילים אחרות. זה עדיין חי ופועם. יש לי שותף שם, שהוא מנהל את זה כבר 6 שנים. מי זה? אייל רון,
בחור מקסים, אח אייל יקר, רון. שצמח מתוך העסק הזה גם ככה... ואייל רון שם, עדיין בגליל. אייל גם יבוא מאזור מודיעין, וואלה. ונשאר בגליל. אייל, אם אתה שומע אותנו, יש פה פרגון מלא. לגמרי, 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 זה שותף לחיים. איזה יופי. והוא איתנו ברבק, והוא לא עוזב את הגליל, והוא נשאר עם המלחמות, עם הכל, ויש לו את כל האפשרויות לעזוב. הוא אומר לי, אחי, אני לא הולך לשום מקום. זו ציונות. הוא ממש, ממש, ממש. זו ציונות. בכלל, אני חושבת שכל מי שבחר לחזור כאילו, לא קשור אליך. לא, לגמרי. אבל באמת, אני לא לחזור מרגיש חזרה... שעזבתי. לא, בדיוק. זהו. אתה מדייק אני את זה. מאכיל שם 20 משכורות. יפה. אני... יפה, והעסק שלך עוד שם, והמשפחה שלך שם, איך אתה אומר, זה באוויר, אנחנו נחזור. אז תחזרו. חד משמעית שאנחנו נחזור. אנחנו שם. אנחנו נחזור, אנחנו נבנה לנו מקום יפה, ויהיה לנו כיף. לא יודע באיזה גילאים הילדים יהיו, כן, אבל... וכמה החבר'ה? עכשיו בן 6.5 עולה לכיתה א', שעה כל כך טובה. רציתי שהוא יעלה לכיתה א' בגליל, אבל לא נורא. בסדר. ודילן בן עוד מעט 3.5. טוב, יאללה, צריך עוד איזה... עוד איזה זה נסיכה עם חצאית, לא? בול פגיעה. זה בדיוק לשם אנחנו מכוונים. אני ארים תפילה בשבילכם. תודה, תודה. בסוף היא מגיעה. אז זהו, צריכים מישהו שתאזן את כל את כל הבויז האלה. ממש. יפה, אבל זה דור ההמשך שלך, אני בטוחה שהם כבר מתעניינים בכל הכלים ובכל ברירות. חדר משחקים של הילדים זה חדר משחקים גם של אבא. אתה יודע, אני קודם כל מאחלת, אני כל כך נהנית לשמוע את הסיפור שלך והחיים שלך ועל העסק הזה, באמת. וזה המקום, זה המקום. אני כל פעם מחדש ככה פוגשת פה, באמת, אנשים מיוחדים, ובעיקר מצליחה לראות דרכם את האהבה, את הלב שבגליל. שהלב בגליל, לא משנה אם אני רחוק היום או קרוב מספיק, הלב הוא בגליל, תוך כדי שאנחנו מדברים, כבר הראש שלי רץ, איך אנחנו יוצרים שטאפים, ואיך אנחנו עושים דברים מהלב למען הגליל שלנו, כי אנחנו רוצים להעיר אותו עוד. חד משמעית, וזו הדרך בעיניי. ממש. השיתופי פעולה האלה, ממש. בעינינו. אני אספר, כאילו, כל אירוע שאני מפיקה, גם אם הוא מחוץ לגליל, הדבר הראשון שעולה לי בראש זה איך אני נותנת, איך אני מביאה לפה את אנשי הגליל, אם זה פוטראק, אם זה... לא, באמת, תודה קודם כל, אבל באמת, ככה הראש, זה הקו המנחה שלי. איך אני מייצרת, אותו דבר עם הסוסיטה, איך אני לוקחת את היוצרים הגליליים, את הדי-ג'יים הגליליים, את הפוטראק הגלילי, כי זה אנחנו צריכים לעשות לעצמנו. ממש. לטובת הבית שלנו, והבית הוא ענק. ממש. ויפהפה. באמת, חבר ארץ, אחד היפים. ובעלי מקצוע. מדהימים. ברמה. במיוחד אנשים מיוחדים. אני חייבת להודות. קודם כל, כי זה נבנה מהאנשים. ואותם האנשים האלה חיים בתוך, אני אגיד את זה, יש קצב אחר בגליל, יש רוח, הרוחניות שמה, היא נתפסת בך, גם אם אתה לא רוחני. חד משמעית. זה נכון? בטח. כן, אתה חושב... אומרים לי את זה לפעמים חבר'ה מהמרכז, שאני עובד איתם בפרויקטים. הלאה, אתם לא רצים, אתם לא רצים. זה קצב אחר. שאומרים לי את זה, עכשיו, אני בן אדם שהוא דווקא... אני מעט את עצמי, אני אחד שהוא רץ מהר מאוד. וכאילו אני... אומר לי, זה מנכ"ל של איזו חברה מאוד מאוד גדולה, אוקיי? מאוד מאוד גדולה. שאומר לי, יאללה, תריצו את הייצור, אנחנו מייצרים להם מוצרים מחול וזה. אני אומר, תגיד, אתה עושה את הדברים בלחץ כשאתה קם בבוקר? אתה גם עושה פיפי, גם מצחצח שיניים תוך כדי? איך אפשר לעשות את זה? אתה מצחצח שיניים כמו שצריך שאתה עושה ככה? אני רוצה רק להבין, צריך לעשות את זה כמו שצריך, ברגוע, באווירה. גם אנחנו רוצים שיהיה לנו כיף. נכון. לעשות את העשייה שלנו בכיף, באווירה טובה. אני כן אשתף אותך, זה נכון מה שאתה אומר מאוד. אני חושבת שהבחירה לעבור לגליל היא להמשיך, דרייב, אנרגיה זאת אנרגיה. הקצב הוא משתנה ממקום למקום, וזה בול ככה. אני חושבת שהבחירה לבוא לגליל הייתה להאט את הקצב. כן. ללמוד לעבוד רגע בקצב אחר. ואני שמחה על זה. זה מורגש, אני באמת, ואני פוגשת אנשים מהגליל, אני פוגשת אנשים גם מכל האזור בארץ. אני בטוח. קצב אחר, אין מה לעשות. וזה יפה, זכינו.
ממש, ממש. אני כן רוצה לשאול אותך משהו עכשיו, ככה אני בקלות נסחפת אחריך ואחרי הסיפורים. מאוד מעניין. אבל אני אשאל רגע, היום אם מגיע אליך נער גלילי, בן 17, כן. עם חלומות, מה המסר שאתה מעביר לו? זו שאלה, אה? כן, יש לה המון תשובות נהדרות. יס, אבל זה המקום. בגדול, שיאמין בעצמו באמת, ושיתמיד. מה שהוא יבחר, שינסה להתמיד כמה שיותר, ובסבלנות, כי דברים לוקחים זמן. ואם יש משהו שלמדתי אותו בגליל, סבלנות זה שם המשחק, והתמדה. זה אמונה בעצמך, התמדה וסבלנות. ממש. זה, אין מסר יותר חזק מזה. אפילו אני לוקחת אותו לעצמי בגילי המופלג, כבר לא בת 16, אבל יודעת משהו על העולם הזה. אני בטוח. אנחנו ככה מתקדמים לקראת סיום, אבל יש לי עוד 2 שאלות חשובות, וכמובן שאם יש לך איזושהי שאלה לשאול אותי, אז אני הרבה יותר מאשמח לנסות לענות עליה הכי נכון, הכי על הפשוט שיש. אבל אני כן אשאל אותך, כמי שחי את הגליל, נושם אותו, יוצר בו, מעסיק אנשים מתוך הגליל, בעוד 10 שנים, איך היית רוצה לראות? איך אתה מקווה או חולם או לראות את הגליל שלנו? לפחות עם איזה, קודם כל אני ישר הולך למספרים, כן? אני אומר מספרים בכמות של אנשים, כן. כאילו בגדול איך אני רואה? אני רואה בתי ספר מלאים, מקור, באמת, הגליל לדעתי צריך להיות המקור שיוצאים ממנו כמות היסטרית של אמנים בכל תחום. ממש. באמת, בכל תחום שקשור ליצירה ואמנות, שמשלבת גם כמובן יזמות, כי אני חושב שזה המקום המושלם לדבר הזה, לבוא שנייה, להבין את הדברים, למקום שהוא לספוג בו ולגלות גם את עצמך, לא מהסטרס הזה שיש לנו במרכז, שזה גם נהדר וזה מצוין. נכון. אבל זה האקווריום הזה, ופה זה האוטדור. דווקא האוטדור, החיבור הזה לעצמנו. ממש. זה... אז כמובן, אוכלוסייה בפחות איזה 150,000 איש. אמן. באזור אמן. של האזור הזה, וכמובן רכבת, זה היה לי על הלשון. זה כאילו יוציא אותנו, זה הולך להיות, לדעתי רכבת זה אחד הדברים. אתה אומר שכל הסיפורים שמספרים לנו כל כך הרבה שנים, יגיעו למימוש. באמת, אני זוכרת, מ-2007, כשהגעתי לגליל, דיברו על רכבת. רכבת, שתגיע עד לקריית שמונה, ותיקח אותנו עד לתל אביב. איזה חלום. עברו כמה שנים טובות. מלא, כל הזמן באוויר הדבר הזה. שדה תעופה, נפתח, נסגר, מכינים אותו, לא מכינים אותו. טוב, הוא כבר קיים. אבל אתה יודע מה יפה? שאנשים נשארים. נכון. למרות הכל. נכון, לגמרי. בוחרים. אני רואה את ההורים שלי, אני רואה את המשפחות. זה אפילו לא היה, את יודעת, מה זה קשה? זה לא קשה, זה החיים. זה החיים וזה הבית שלנו. בדיוק. תראי, את הגעת, קוראים לזה ביבוא. אני עד היום קוראים לי יבוא חברת קיבוץ. כבר עוד מעט 14 שנים במלכיה. 14 שנים, יפה. במלכיה, לפני כן כפר גלעדי, כפר סולד. היה סיבוב. מסוף 2006 אני בגליל העליון. זה כבר כמה? לא מעט שנים, 20 שנה. יפה, רגע, ומאיפה הגעת? מיפולה, עיר האורות, הגרעינים. גם אזור יפה. גם אזור יפה. מאוד. אזור מאוד יפה. מאוד. אתה יודע מה אומרים? אפשר לצאת מעפולה, אני יכולה לצאת מעפולה, אבל את עפולה להוציא ממני קצת קשה להוציא, זה תמיד נשאר. אבל כן, המשפחה שלי, אני בת עפולה, אבל עד הצבא, מהצבא נפרדו דרכנו. כן? כן. זאת אומרת, אחרי הצבא, אחרי הצבא הלכתי כן, בדיוק. בחרתי, זה היה לבחור או תל אביב, או הגליל העליון, או תל חי. והחברות, שם ביום פתוח.
אני הלכתי עם החברה הכי טובה שלי. עם חברה אחת, הלכתם על הגליל. אחת, והיא אחרי שנה הבינה שזה לא זה, ואני, היה לי ברור שאני שאת גם נשארת. מתחתנת, ובונה פה בית, והילדים שלי גדלים במגזר הכפרי, ובשקט הזה. מהגיל הזה הבנת את זה? כן. היה לי ברור שאני נשארת. חיפשתי סיבה. איזה החלטה זו בגיל כזה. ממש. גם אתם, המשפחה שלי, אתם בחוץ, אני לבד. חברה שלי שבאתי איתה עוזבת. לא, גם כל הזמן ההורים שלי אומרים לי, את בחרת לחיות רחוק. והייתי אומרת, מה רחוק? בוא'נה, יש ילדים שחיים בניו יורק, והילדים שלהם בארץ, וההורים בארץ. שעה ורבע אני בעפולה. חד משמעית. הייתי נוסעת המון להורים, במיוחד שהחבר'ה היו קטנים. אבל כל פעם, כמו שהייתי מגיעה, ככה הייתי רוצה לחזור הביתה. ומתי התחלת את היזמות הראשונה שלך? וואו, תכף אחרי הקורונה. דיברנו על קורונה. קודם כל, אני יזמית בנשמתי, כן? אני רק לא נתתי לזה לפרוץ. אבל הרבה שנים מתעסקת בתפקידים שהם בעצם בתוך התנועה, המערכות הקיבוציות, ניהול משאבי אנוש, ניהול מערכות חינוך גיל רך, ריכוז צמיחה דמוגרפית, קליטה, ואנשים. אנשים בול, קלטת בול, אומר. אנשים, כשאתה טוב עם אנשים, אתה יכול לנהל גם מערכת נאסא בחלל. איזה עוצמה זה, אנשים שאנשים זה עוצמה. זה הכוח. ממש. כוח, היכולת ליצור שיתופי פעולה ויכולת הנאה של העובדים. הכל בחיבוק, דרך אגב. איפה שאי אפשר לחבק, אני עדיין מנסה. אבל, ואז הייתה הקורונה, ואני בדיוק סיימתי לעבוד במקום עבודה, והאבטלה שלי, בחיים לא חתמתי אבטלה, פעם ראשונה שחתמתי אבטלה, והיא נמשכה כמעט שנתיים. נתנה לך את הגב. נתנה לי גב יפה. ואז הראש פתוח. ואז הראש היה פתוח להבין, אוקיי, מה אני רוצה לעשות שאני אהיה גדולה? ואז יצרתי את הסוסית הביט, חברים מאוד טובים, סוסית הביט, מאירים את הגליל. מאירים את הגליל זה בעצם לקחת את החלק של האור, זה מאירים עם א' עין. מאירים באור גדול ומתעוררים. וזיהיתי צורך אז. היה לי חסר, אני כבר לא סטודנטית, כבר לא חולשת על כל הפאבים, ויש המון מקומות בילוי בגליל, אבל לא הייתה לי אינטראקציה, זאת אומרת, לא מצאתי את עצמי, כולם סטודנטים, צעירים, שזה כוח מדהים, כן? נכון. אבל אני כבר לא. צעירה בנפשי, אבל כבר לא סטודנטית. חיפשתי את הקהל הזה, את הקהל הקצת יותר בוגר, את הזוגות הנשואים, את הכל מהכל, את המגוון הרחב. בת כמה היית אז? 2019, היום 42, 30 ומשהו. כן, יפה. וזהו, ואז בעצם קראתי לזה מיזם חברתי. עד היום אני רואה בזה מיזם חברתי. ממש. של ליצור אירועים. כל הזמן אומרים לי, המסיבות שלך, זאת לא מסיבה, זה אירוע. מסיבה, כל אחד יכול לבוא. איך התחלת? זאת אומרת, מה עשית? כאילו, הסוסיתא בטח. אירוע השקה, תכף שפתחו את הסגר. סוסיתא זה הרכב הראשון שבעצם המדינה שלנו יצרה. נכון. ולמה? כי היה עלינו סגר עולמי. לא ישרו לנו בשנות ה-50, אם אני לא טועה, לייבא מכוניות. נאלצנו לבנות את הסוסיתא. אחלה רכב. תראי מה זה מצליחים אותנו לקיר. ואז בעצם הסגר של הקורונה גרם לי לבנות את הסוסיתא שלי, סוסיתא ביט. וסוסיתא זה יישוב קדום גלילי. אחד היישובים הראשונים בגליל, ליד הכנרת. גליל זה גליל תחתון, גליל עליון, גליל... זה החזון שלי. לראות את כל אנשי נשות הגליל מתחברים בגילאי 30 פלוס, קצת יותר, לאירוע מיוחד, עם פוטרה גלילי ויוצרים גליליים ודוכנים גליליים ובמקומות גליליים, לוקיישנים מהגליל, עם די-ג'יי מהגליל, עם חברת הגברה מהגליל ותאורה מהגליל, איזה יופי. זהו, 5 אירועים בשנה בערך. מדהים, מדהים, מדהים. בעצם נוצרה קהילה.
תינוק כזה... זה עדיין חי ובועט. כן, חי ובועט, ויש לנו עוד כל מיני רעיונות, אני לא אדבר בפודקאסט הזה, אבל... יאללה, אני מחכה לשמוע ותוסיפו אותי בדיבור. ואנחנו תוסיפו אותי מיד בדיבור. הנה, יש פה שת"פים. לא, אני מגיע, אנחנו מגיעים. לא רק מגיעים, אנחנו משתפים פעולה, זה לא רק הגעה. יאללה, בכיף. וואי, עומר, אנחנו חייבים לסיים, אבל אני רוצה להודות לך מעמקי הלב שלי על הזמן שפינית, על הרעיון הנהדר הזה. למדתי המון. תודה. תודה, אתה איש מאוד מיוחד. תודה, סיוון. ואנחנו מחכים לך, לכם, בגליל. תודה רבה רבה, ונגיע וניפגש ונעשה וניצור וניזום. ונעיר. רעיונות בבקשה לתיבת הדואר שלי. סגור, מסודר, כמו שצריך. תודה, עומר. ואני תודה נשמה. להתראות. ביי ביי.